שלום עמוס, השולחן ערוך זה ספר שחיבר הרב יוסף קארו במאה ה-16. זה לא יצירת מופת, אלא הוא ליקט בעצם הלכות פסוקות, וככה חיבר את הספר שנקרא השולחן ערוך, ואני אעשה קצת סדר בעניין. ובעצם הכל מתחיל, כל פסקי ההלכה, כל מה שהדתיים האורתודוקסים עושים היום, בנוי על התלמוד הבבלי. התלמוד הבבלי נחתם בערך במאה החמישית לספירה, אני חושב שאפילו במאה השמינית לספירה הוא נחתם, והוא בעצם הקובע סמכות לקביעת פסקי ההלכה, התלמוד הבבלי. זה הבסיס לחוקים הדתיים האורתודוקסיים, לא התנ"ך. התנ"ך פשוט לא רלוונטי. מי שפוסק הלכה ורוצה לחפש הלכה, הוא לא פותח את התנ"ך. אם שואלים שאלה את הרב הראשי בנושא מסוים, הוא לא פותח את התנ"ך לבדוק מה ההלכה קובעת, אלא הוא יפתח את התלמוד. אלא מאי? התלמוד הוא ספר אמנם חוקים, אבל הוא לא כתוב כספר חוקים. הוא מבולבל ועובר מנושא לנושא, יש רצף של נושאים, ויכוחים, סיפוריים, מעשיות, סיפורי חכמים, אגדות, הכל בכל מכל כל מעורבב. וכדי להוציא פסק הלכה, אתה צריך להיות מאוד מאוד תלמיד חכם כדי להוציא את העיקר מהתפל. ואת המלאכה הזאת, הראשון שעשה, שזה כן מלאכת מלאכת קודש או מלאכת מופת, זה הרמב״ם. חיבר את הספר משנה תורה לרמב״ם, ופשוט ליקט את כל פסקי ההלכה, ניפה את כל האגדות, את כל סיפורי החכמים, והתרכז רק בהלכה. לא רק שהוא התרכז רק בהלכה, אלא אפילו סידר את זה לפי נושאים בצורה מסודרת. פעם ראשונה שיש ספר דתי, יהודי, מסודר עם פסקי הלכה, זה הרמב״ם. בתקופה של הרמב״ם וקצת לפני וגם אפילו קצת אחרי, היו עוד פוסקים, פוסקי הלכה, כמו רבי יצחק אלפסי ורבנו אשר, הריף והראש, ואז בעצם היו גם מחלוקות איך לפסוק הלכה הלכה למעשה, כי בתלמוד לא תמיד הוכרעה ההלכה. בגלל זה השולחן ערוך לקח לעצמו משימה ולפסוק הלכה, כדי שלא כל, יהיו כל מיני חילוקי דעות, והוא בעצם עשה מין ליקוט ואמר, אם הרוב בין השלושת הפוסקים האלה הוא מיישר קו לפסק הלכה, זאת פסק.